שלום, אני מזמין את יונתן מנדל, כן, לבוא לעלות. יונתן מנדל הוא פוסט-דוקטורנט במרכז פרנץ רוזנצוויג באוניברסיטה העברית, רכז פרויקטים של תחום ים התיכון במכון ון ליר בירושלים, והוא כתב את עבודת הדוקטור שלו בקיימברידג' על הביטחוניזציה של השפה הערבית בבתי ספר יהודים בישראל, וכותב גם על ייצוגים שונים של הסכסוך בתרבות הישראלית והפלסטינית. ויוני ידבר איתנו על מוזיאון הביטחון ועל מוזיאון אבו ג'יהאד באבו דיס. נראה לי אבל אפשר להדליק את האורות בגלל שרוב הזמן אני אדבר ואחרי זה נעשה את כל השאר. אז דבר ראשון, תודה רבה למארגנים שהזמינו אותי, זה לכבוד לי להשתתף פה בכנס. אני אגיד אולי באמת כמה דברים, אני קצת בן חורג בפאנל הזה, אבל כולם אולי קצת באיזשהו מקום, בגלל שאני לא מגיע מתחום של חקר המוזיאונים ומוזיאולוגיה, אלא באמת ממחלקות למזרח תיכון, גם פה בתל אביב ואחר כך בלונדון ובקיימברידג', אבל אני מגיע לתחום הזה שהיום אני אדבר איתכם עליו, דרך המחקר שעסק במזרח תיכון, חברה ופוליטיקה במזרח התיכון, ואני מקווה מאוד שאני בכל זאת אוכל לתרום לפאנל של היום. עכשיו, כמו הרבה מהמחקרים שלי, גם המחקר הזה התחיל באיזשהו סיפור מהחיים, אז אני אספר לכם את הסיפור, ואחרי זה אני אתחיל יותר לדבר על שני המוצגים. אז לפני הרבה הרבה זמן, כשעבדתי בתקשורת, הייתי עובד באתר שקוראים לו וואלה, ונפתח מוזיאון חדש, הוא נפתח בהתחלה ברמאללה ואחרי זה באבו דיס, שקראו לו מוזיאון אבו ג'יהאד לענייני תנועת האסירים, מתחף אבו ג'יהאד לשורון אל-חרקה אל-אסירה. ובתור כתב צעיר ונלהב אמרתי, טוב, אפשר לעשות על זה כתבה, והלכתי לשם ודיברתי עם המנהל, וזה בעיקר היה מעניין אפילו גם מהבחינה הפוליטית, להסתכל על הסוגיה הזאת שבארץ נוהגים לכנות אותה אסירים הביטחוניים, ולהסתכל על הנושא הזה מתוך עיניים פלסטיניות. כמובן שהנושא לא יהיה אסירים ביטחוניים אלא אסירים פוליטיים, אסירי חופש, ולהסתכל באמת גם על השימוש שנעשה במוזיאונים על מנת לקדם את הנושא של שחרור אסירים ומקומם של האסירים, אבל גם באמת מעניין להסתכל בעצם על כל הסוגיה הזאת דרך עיניים פלסטיניות. אחרי כמה שנים שעשיתי את הדוקטורט בקיימברידג' וכתבתי, כמו שג'קי אמר, על תהליכים של כניסה של שיקולים פוליטיים וביטחוניים ללימודי הערבית בבתי ספר יהודיים בארץ, אז עשיתי מחקר בארכיון הציוני, בארכיון המדינה, והגעתי גם לספריית חיל המודיעין שנמצאת, או ספריית המודיעין, או המרכז הישראלי למודיעין ולטרור, זה הכל נמצא באזור גלילות. וכשהגעתי לשם, אז כאילו עברתי על חומרים, בעיקר משנות ה-50 וה-60 וה-70, על לימודי ערבית בארץ ועל קשר או אין קשר בין חיל המודיעין ללימודי ערבית. ואז אמר לי שם אחראי, מה, אתה לא תלך לבקר בתערוכת הטרור? אז אמרתי, ברור, מה, אם אני פה, אני לא אלך לבקר בתערוכת הטרור. אז הוא אמר, טוב, אז עכשיו מיד פה התערוכת הטרור, והנה, אחת ושתיים, אנחנו נשיג לך מדריך, ועשו לי סיור בתערוכת הטרור. עכשיו, לא ידעתי קודם שיש תערוכת הטרור, והדבר הראשון שכאילו, ככה תפס את עיניי, קפצ'ד את ה... את ה, את ה זה היה שלפחות 4 או 5 מוצגים שראיתי במוזיאון האסיר, כזה היה לי פלשבק כזה מאבו ג'יהאד, היו במוזיאון הטרור, זה לא מוזיאון, בתערוכת הטרור, תערוכת שלל גם, תערוכת הטרור, אותם המוצגים בדיוק, והיום חלק מהמוצגים אנחנו נראה אותם כאן. אז נכון שזה באיזשהו מקום, אתם יכולים לומר, אוקיי, אני לא מגלה את אמריקה, שני הצדדים, איזשהו סכסוך מתמשך, הם נמצאים בגב אל גב אחד על השני, אחד מדבר עברית, אחד מדבר ערבית, זה לא חדש שלוחם חירות של צד אחד הוא הטרוריסט של הצד האחר וכו' וכו', ואנחנו גם לא המצאנו את זה כאן בסכסוך. אבל מה שמעניין, בכל זאת מצאתי בהמשך המחקר במוזיאונים, זה לראות אחד עד כמה האינטרפרטיישן, הפרשנות שניתנת למוצגים והקונטקסט שניתן להם יכולים לשנות את התודעה וכו', וגם, וזה בהמשך להרצאה של פרופסור שובל, על המקום של המוזיאונים בחברה המודרנית, ופה זה כמובן לא מוזיאונים שהחשיבות שלהם היא בעיקר כלכלית או משיכת תיירים, אלא מוזיאונים שמתכתבים אחד עם השני בעיקר לגבי המלחמה על התודעה. שני מוזיאונים שבוחרים לחנך גם את האוכלוסייה המדינית,
מקומית, זה אומר מוזיאון פלסטיני שפונה לאוכלוסייה הפלסטינית ומוזיאון ישראלי שפונה לאוכלוסייה יהודית, ישראלית, אבל גם מוזיאונים שהיו רוצים לשכנע, ללמד, לחנך תיירים שמתעניינים או אנשים ברחבי העולם על מה בעצם קורה כאן בסכסוך. אז זהו, אז היום בגלל שאני גם קצר בזמן וגם בגלל שאני לא רוצה למשוך יותר מדי, אז הדבר ראשון אני אגיד לכם מה הייתי רוצה לעשות אם היה לי הרבה זמן, ואז אני אגיד מה אני אספיק גם. אז בכל מקרה אני אתחיל אולי באמת בהסבר מאוד קצר על מוזיאון אבו ג'יהד, ואחרי זה על התערוכה של מרכז הישראלי למודיעין ולטרור. אני אעשה ככה איתכם איזשהו סיור קצר גם במוזיאון הישראלי וגם במוזיאון הפלסטיני, אני אעבור ככה על המוצגים העיקריים, ואולי אני אשתף אתכם בחלק מהתובנות שלי, ואחר כך בהמשך לכנס הזה ולנקודת מיקוד שלו, אני אעבור על הייצוג של ירושלים בשני המוזיאונים האלה, וזה מעניין שהיא מיוצגת, גם מיוצגת בשני המוזיאונים, והיא תופסת מקום של כבוד בשני המוזיאונים האלה, ואחר כך אני מקווה שיהיה לי שתי דקות ככה לאיזה תובנות אחרונות, גם על המוזיאונים באופן כללי, גם על זה שאיך הם מדברים אחד עם השני, אבל לא מדברים אחד עם השני, הם לא מודעים בעצם לקיומו אחד של השני, אבל מדברים מהבחינה הזאת שאולי נמצאים בתוך איזשהו שיח דומה על מקומו של המוזיאון בתוך חברה קונפליקטואלית, וגם אחר כך עולה על ירושלים. עכשיו, העובדה שאני לא מגיע מהתחום של מוזיאולוגיה או גיאוגרפיה או אדריכלות, אז אני מקווה שזה לא ישמש עדות נגדי, ולהפך, כאילו יכול להיות שהתובנות שאני מביא אולי מתחום של מזרח תיכון, מדעי המדינה, אני אשמח מאוד לשמוע מה אתם חושבים ומה אתן חושבות, ואיך אפשר אולי ללמוד על הדברים אחרת. אז עכשיו אני לוחץ כאן, רגע, רגע, אחרי זה אני צריך, תקחו זמן, כבר עברו לי 20 שניות, רגע, שנייה, הנה, אוקיי, הצגת שקופיות, בסדר, אוקיי, אז אנחנו מתחילים, אנחנו מתחילים במוזיאון אבו ג'יהד, מוזיאון אבו ג'יהד, התמונה של המפה תחזור אחר כך, מוזיאון אבו ג'יהד לענייני אסירים פלסטינים, ממוקם באבו דיס, אבו דיס היא גם עיר חשובה מאוד עם קשר לירושלים, בגלל שאחרי הקמת, אחרי הסכמי אוסלו ב-1993, והעובדה שלא היה ברור כל כך איך, מה יהיה הסוגיה של ירושלים, הוחלט להקים את הפרלמנט, או לחליפין את החלק מהמשרדים של הממשלה הפלסטינית באבו דיס, על מנת להיות במקום הכי קרוב לירושלים, אבל שנמצא מחוץ לשטח המוניציפלי של ירושלים, זה בגלל הרגישות של sovereignty over the city, והאם פלסטינים יכולים שיהיה להם sovereignty על מזרח ירושלים, העיר המאוחדת, לא מאוחדת, מה קורה, מה המעמד המאוער של מזרח העיר, או הקונטרוורשל מבחינה משפטית. בכל מקרה, אז ההחלטה היה להקים שם את החלק מהמושבים של הממשלה, שם ממוקמת אוניברסיטת אל-קודס, אוניברסיטה שהנשיא שלה הוא פרופסור סארי ניוסבה, לפחות לחודש הקרוב, כי כנראה עומדים להיות שינויים, ושם בסוף שנת 99, בהתחלה ברמאללה, ואחר כך במהלך שנת 2001-2002, עובר המוזיאון הזה, מוזיאון אבו ג'יהד, ממש אל מול האוניברסיטה, וזה מוזיאון שכמו שאתם רואים, הוא נתרם, רוב הכסף מגיע מתרומה מקווייט, אפשר לראות בחוץ את את הגדר שאמורה לסמל את חומת ההפרדה, ובעצם המוזיאון הוא כולו מטאפורה, שבעצם, אחר כך גם זה מה שאמר מנהל המוזיאון, האסירים נמצאים בתוך חומות מאחורי הכלא, והפלסטינים, החוויה הפלסטינית היא לחיות מאחורי חומות בהגדה המערבית. אז בעצם הקישור הזה שבין אזרח פלסטיני לאסיר פלסטיני בישראל, הוא מתקיים כל הזמן. זה קומת הכניסה, מעניין לראות את הצבר, אפרופו הצבר בתרבות הישראלית, זה ממש המוצג הראשון שרואים כשנכנסים לשם, אפרופו הסומוד הפלסטיני, ההצמדות לקרקע וכו'. זה עוד מוצג מאוד מפורסם, ספינת אל-עודה, הכל נעשה כמובן על ידי אסירים בבתי סוהר ישראלים, בדרך כלל ספינת שמייצגת את השיבה של שיבת הפליטים. פה יש את הארוחה הגדולה של צילומים, בעיקר דגש כמובן גם על ילדים וגם על דברים שיחסית מעוררים תחושה של אינג'סטיס בקרב אלה שמסתכלים על זה. אותו דבר גם כאן, אתם יכולים לראות. זה, כל זה מתארוחת הצילומים בתוך המוזיאון. אני יחסית מדלג מהר כי זה נוגע פחות בתחום שלנו היום. פה יש אסיר פלסטיני בתוך בית הסוהר שמכין מפה של היסטוריקל פלסטיין, ארץ ישראל פלסטין, עם הצבעים אתם רואים וכולי.
פה יש חיי חברה של האסירים הפלסטינים בתוך בתי הסוהר הישראלים, החשיבות של רזיסטנס, רזיסטנס גם מחוץ לבית הכלא, אבל גם מתוך בית הכלא, פה, אפרופו עכשיו השביתת רעב של אסירים פלסטינים, עצירים מנהליים פלסטינים, אז פה זה גם דוגמה לרזיסטנס הנמשכת של אסירים, ושביתה שנעשתה בכלא, ואני חושב כל זה כאן למטה זה רימוני גז או רימוני הלם, משהו כזה. כאן שוב סלבריישן, חגיגה של הרזיסטנס על ידי הכנסה של חומרים בצורה בלתי חוקית לבית הכלא, כמובן לא חומרים מבחינה כימית, אלא לדוגמה פה מסרים שמועברים לאסירים על ידי זה שהם בולעים את הגלולה הזאת שבתוכה יש איזשהו מסר, אחרי זה יוצאת וכו', או אתם תראו דוגמאות אחרות להעברה של מסרים. קיר זיכרון, וזה מעניין לראות שחלק מהדברים שאנחנו רואים במוזיאון האסירים הפלסטינים, אנחנו נראה דוגמאות יחסית איכשהו דומות גם בצד הישראלי. זה המנהל של המקום, הוא אמר לי שהוא דוקטור, אז זה קצת, זה גרסה ישנה, אז אפשר להגיד דוקטור פייד אבו אל-חאג'. שימו לב כבר לייצוג של ירושלים שנמצא פה. רציתי לרכז את כל הייצוגים של ירושלים למצגת הבאה, אבל עכשיו כבר אפשר לראות את הקשר הזה. שימו לב אגב לקפיה שלו, השחורה הלבנה ולכיפת הסלע, בגלל שאחרי זה אנחנו גם נראה משהו דומה לזה לאחר מכן. דוגמה חשיבות נוספת היא שהמוזיאון מכיל ארכיון שבו מעל 10,000 מסמכים שקשורים לתנועת האסירים הפלסטינית או מסמכים שנכתבו על ידי פלסטינים. הארכיון לפי מנהל המוסד הזה הוא לב ליבו של המוזיאון, וזה גם משהו מאוד חשוב אפרופו מוזיאונים שהמטרה שלהם היא לא רק להביא תיירים אלא גם לעודד מחקר, לייצא מחקר, to produce and disseminate knowledge. ואנחנו נראה שזה מן הסתם זה מאפיין של הסכסוך הישראלי-פלסטיני של מרכזי מידע בשני הצדדים. אנחנו נראה את זה גם במרכז הישראלי, אבל החשיבות שמושגת, שמושמת שם במוזיאון הפלסטיני היא מאוד ברורה על הנושא הזה. הנה יש לכם כאן עוד דוגמאות מפה. זה עדיין בקומת הכניסה, זה הכיתוב היחיד שיש בעברית, בעצם זה כיתוב ב... 8 שפות סך הכל. הרעיון הזה של historical Palestine, ארץ ישראל פלסטין, שבעצם כל האזור הזה is Palestine, הוא חוזר כמה וכמה פעמים במוזיאון, ופה גם האסיר הפלסטיני שנמצא בכלא בשטחי ישראל, עדיין אפשר לנשק את רצפת הצינוק כחלק מאדמת מולדתי היא. כמובן זה מתחיל בערבית. המרכז הישראלי מוקם בשנים האלה, קצת אחרי שנת 2000. זה חלק מקומפלקס שנמצא באזור צומת גלילות, כשיש שם כל מיני מרכזים ובסיסי צבא. אחד מהם זה האתר הנצחה של חללי חיל המודיעין, אז יש לנו כבר, תכף אתם תראו את הקשר בין הנצחה פה והנצחה שם, והקשר לאסירים פלסטינים או לסכסוך הישראלי פלסטיני, וזה אחד, בתוך האתר הנצחה יש גם מרכז מידע, ובתוך המרכז מידע יש גם תערוכה. מי שמגיע לתערוכה בדרך כלל זה או תלמידים, תלמידי בית ספר ישראלים, או חיילים, או תיירים עם אוריינטציה ציונית, כאילו הרבה פעמים כאילו הקבוצות של birthright ותגלית וכולי, זה נמצא בתוך הבחירה של הסל תרבות שלהם שהם יכולים להגיע לשם, וכמובן קבוצות של זרים. אני הייתי שם, הייתי בשני המוזיאונים כמה פעמים, אבל הייתי במוזיאון הישראלי לפני 3 ימים, והייתי במוזיאון אבו ג'יהאד לפני שבוע, ומעניין היה לראות שבמוזיאון הישראלי באותו יום הייתה פעילות מאוד ענפה, הייתה קבוצה מניגריה, קבוצה מאוסטרליה, קבוצה מארצות הברית, קבוצה של חיילים. יחסית זה, המוזיאון הפלסטיני לפי דעתי מהבחינה הזאת הוא שונה קצת, בגלל שבסופו של דבר פחות אולי קבוצות גדולות של תיירים מגיעות לשטחי הגדה ועושות דברים שהם מחוץ לאולי בית לחם או רמלה, אבל בכל מקרה זה המצב. אז יש שם תערוכה, התערוכה קשה להגדיר אותה בתור מוזיאון בגלל שהיא יחסית קטנה, אבל בהחלט מדובר במרחב מוזיאולוגי, שאני חושב שאחד הדברים הכי בולטים בו זה accumulation. יש המון המון מוצגים אחד על השני, יש כמעט תחושה של overwhelming כזה של המוצגים ששם. בכל מקרה זה, ביקשו ממני להגיד שכל הזמן התקציב יורד במשרד הביטחון, אז שאני אגיד לפחות מאיפה הבאתי את התמונות, אז זה מגיע מפה.
פה אתם רואים מפה דומה מאוד למפות שאני ראיתי במוזיאון הפלסטיני, נמצאת במוזיאון הטרור. כמובן שהיא נמצאת פה בגלל שהכיתוב למעלה הוא פלסטין, ויש רק ערים פלסטיניות, נגיד יש את השם יפה ולא את השם תל אביב, ועבור המנהלים של המוזיאון לטרור, או אנשים שחשבו לשים את המוצג הזה שם, כמובן בגלל שזו דוגמה לעובדה שהפלסטינים לא מכירים בשטחי ישראל, אין פה שטחי 67 עזה והגדה המערבית, ולכן הדלגיטימציה הזאת לפיהם של ישראל משמעה טרור. זה מעניין לראות שכהרבה פעמים במפות ישראליות, בטח כאלה שניתנות, הם לא תמיד מצוינים שטחי 67 והקווים האלה, אבל בצד הפלסטיני מיד מכניס אותו לנושא הטרוריסטי. פה יש די הסבר גדול על האחים המוסלמים, יש לי עוד 5 דקות אז אני רץ. פה מה שאמרתי לכם, אותו דבר שקודם נחגג, העברה של מסרים בצורה סודית, אז בצד הישראלי זה היה, סורי, בצד הפלסטיני זה היה סימן טוב, ובצד הישראלי זה הופך להיות לאומנות הטרור, כאילו ניסיון של להחדיר, להעביר מסרים, להכניס דברים אסורים לתוך בית הכלא, אותו דבר גם כאן. ספינת החופש הופכת להיות מוצג טרוריסטי בגלל הנושא של זכות השיבה והפלסטינים וכולי וכולי, אני פשוט אעבור אתכם, וגם כמו שאמרתי קודם, הנושא גם, של הממוריאל לחיילי חיל המודיעין והמפה הזאת שהיינו בקודם. עכשיו לגבי ירושלים, ירושלים היא בעצם אחד המוצגים שנראים הכי הרבה בשני המוזיאונים האלה. פה אנחנו נמצאים במוזיאון הפלסטיני, יש המון המון מוג'סמת, תבליטים כאלה או מיצגים, אקזיבטס, של הייצוג הזה בדיוק, של קובת הסחרה, כיפת הסלע, לפעמים זה עשוי מקליפות של פיסטוקים, לפעמים מגפרורים ולפעמים זה, אבל די הרבה כאלה, פה זה כאילו עם השם של מי שעשה את זה, אותו דבר גם כאן, כל מיני דברים שקשורים איכשהו לדברים שעשו האסירים בכלא ולייצוג הזה של ירושלים. שימו לב, די הרבה, אני הייתי אומר לפחות 30% או 40% מהמוצגים שמוצגים במוזיאון הזה קשורים בצורה זו או אחרת לירושלים, וזה כאמור מוזיאון שנמצא מחוץ לשטח המוניציפלי של ירושלים בעיר אבו דיס. אותו דבר גם כאן וגם כאן וגם כאן. עכשיו זה הקאץ', פה זה כבר אנחנו במוזיאון הטרור הישראלי, בתערוכת הטרור, זה כזה שאתם רואים כמו שיש לפעמים לילדים בחנוכה כזה עם נרות, אבל פה במקום הנר זה כיפת הסלע. וזה נמצא במוזיאון הטרור הפלסטיני בגלל, סורי, במוזיאון בתערוכת הטרור, כבר התבלבלתי, בגלל שההסבר שניתן ליד זה, בעצם מחנכים ילדים פלסטינים בגדה המערבית וברצועת עזה, שירושלים, האזור הזה הוא שלהם, ובעצם פה הם רואים איזשהו אקט של טרור. אותו דבר גם פה, זה ניתן פה לאיזשהו מנהיג פלסטיני, אני רואה... זה שקיבל את התיק, מחזיק תיק ירושלים ברשות הפלסטינית, אז יש דגל פלסטין והוא נמצא על כיפת, על מתחם אל-אקסה, כיפת הסלע, ולכן הקישור הטרוריסטי, תגידו אתם אם זה קישור טוב או לא. אותו דבר, יש די הרבה דברים שקשורים לארגוני חמושים, ארגוני התנגדות, ארגוני טרור, והירושלים זה אחת מהן. ופה יש עוד אחת, לדוגמה ציור שהוא עם קונוטציות אנטישמיות, עם הנושא כאילו הנחש הציוני שחופר מתחת למתחם אל-אקסה. פה אנחנו נמצאים כמובן בתערוכת הישראלית, אבל דוגמאות על זה, על הקישור שהפלסטינים עושים בין קבוצות טרור לבין ירושלים. לדוגמה פה, אלון שהופץ באוניברסיטה האסלאמית בחברון, וכו' וכו', הלוגו של הארגון הינה מפת פלסטין, אללהו אכבר. בעצם הקישור הזה שבין ארגונים חמושים וירושלים, וההקשר, הלינקד שנעשה בין זה לבין ג'יהאד לבין טרור. אותו דבר גם כאן. אותו דבר גם כאן. כמובן, התערוכה בישראל אפשר להגיע ליחסית בקלות, בתערוכה באבו דיס כדאי יהיה לתאם מראש. אותו דבר גם כאן, וגם כאן, וגם כאן, וגם כאן. אני כל פעם מחכה לצילום גם. אותו דבר גם פה, ירושלים בסכנה, אל-אקצה פי חטר, זה היה הקמפיין של התנועה האסלאמית בתוך ישראל, מה שמכונה הפלג הצפוני, אז גם זה נכנס לתערוכת הטרור, ושוב הקשר לג'יהאד, אתם רואים את זה כאן בסוף, ואותו דבר גם כאן. אני מסיים כאן עם כמה נקודות למחשבה ברשותכם. אפשר להדליק את האור, אז אני אראה אתכם. יש לי 2 דקות, נכון ג'קי? 2 דקות. יש. יהי אור. אוקיי, ויהי אור.
אוקיי, אז ראשית מעניין, אני אגיד כמה דברים כלליים על המוזיאונים האלה ואחר כך על ירושלים. לגבי המוזיאונים, מעניין מאוד שהמוזיאונים לא מכירים אחד את השני, אבל הם כמעט משלימים אחד את השני, ואני אסביר. אסיר פלסטיני יש לו אולי שלוש תקופות מרכזיות בחיים. לפני שהוא עושה את המעשה, המעשה עצמו ומה שקורה אחרי זה. זה אומר החיים ב-whatever, ברמלה, המעשה שבגינו נכנס לכלא ואחר כך השהות בכלא. המוזיאון הפלסטיני מתרכז רק בחיים לפני הכניסה לכלא, זה אומר בחיים תחת כיבוש ישראלי, בגדה המערבית, ברצועת עזה וכו', ובחיים שנמצאים בכלא, לא אומר הנושא של שחרור. אין אזכור במוזיאון הפלסטיני בכלל לפעולות שבגינן נכנסו האסירים הפלסטינים אל הכלא. המוזיאון הישראלי עוסק רק בפעולות האלה. המוזיאון הישראלי הוא מחוסר קונטקסט מבחינת המצב של אזרחים פלסטינים ברמלה וכו', בעצם החיים שלהם, וגם לא במהלך תקופת השירות בכלא, שזה נושא מעניין על שניהם. דבר שני, כמובן, החשיבות של המוזיאונים והמיקום שלהם. מוזיאון אחד שממוקם מול אוניברסיטת אל-קודס, ומוזיאון אחר שממוקם באזור הזה של בסיסי חיל המודיעין, ועד כמה שהנושא הזה גם חשוב על מנת לתת איזשהו לגיטימציה למקום, גם מבחינת חינוכית וגם מבחינת הפצת מידע. המוזיאונים משקפים מציאות פוליטית אבל מסוימת. שימו לב שלדוגמה מוזיאון אבו ג'יהד, קוראים לו אבו ג'יהד ולא קוראים לו בשם אחר. אבו ג'יהד מעולם, לדוגמה, חליל אל-וזיר לא ישב בבתי הכלא הישראלים. ואיך יכול להיות שבסופו של דבר מוזיאון הוא על שמו? שוב, כי יש שימוש במוזיאון על מנת to gain legitimacy כאילו לתנועה הזאת. והתנועה היא associated עם ה-PLO ועם פתח יושר מאשר עם חמאס, ולדוגמה לחמאס אין ייצוג במוזיאון הזה כמעט בכלל. אבו ג'יהד, ברור שה-180 מעלות הוא נמצא בשם של המוזיאון, למוזיאון אחד קוראים אבו ג'יהד, ובמוזיאון השני אבו ג'יהד מוזכר ובתור טרוריסט באחת מחוברות המידע, אז כאילו שני המוזיאונים ממש עומדים גב לגב. לגבי ירושלים, מעניין לראות שירושלים מיוצגת רק על ידי כיפת הסלע. יש במוזיאון, בתערוכה הישראלית, יש אולי שניים, שלושה ייצוגים של מסגד אל-אקסה, שהוא פחות מרשים מבחינת היופי הארכיטקטוני שלו, אבל הוא גם פחות נמצא שם. וזה מעניין לראות שירושלים לא נמצאת במוזיאון האסירים הפלסטינים בשום צורה אחרת. מה שמעורר את השאלה, מה בעצם מסמלת התמונה הזאת של כיפת הזהב. ובעצם אפשר לומר שיכול מאוד להיות שירושלים משמשת פה כמטאפורה, גם בצד הפלסטיני וגם בצד הישראלי. בצד הישראלי, כשדיבר איתי אחד החוקרים שם במוזיאון, הוא אמר לי, בוודאי, הם שמים את הנושא הזה של ירושלים וכיפת הזהב, בגלל הקשר שלה לג'יהד. בגלל שבעצם הנושא הזה של ירושלים, המשמעות שלו, הנסתרת, זה ג'יהד, המלחמת הקודש שצריכה להימשך עד אשר יוחזרו המקומות הקדושים לאומה הערבית הפלסטינית, לעם הערבי הפלסטיני וכו'. כשגם פה אני הייתי אומר, יש פה פרשנות יחשית מצומצמת למילה ג'יהד, בטח שאנחנו, אם אנחנו מכירים קצת ג'יהד אל-אקבר או ג'יהד אל-אזרר, והם שונים, הג'יהד הגדול והג'יהד הקטן, ובעצם הג'יהד הגדול הוא הג'יהד של הנפש, של ההתגברות על הפיתויים וכו'. אבל עדיין, יש פה לינקג' מאוד ברור שנעשה במוזיאון הישראלי בין הכיפה לבין הג'יהאד, ומאוד יכול להיות בגלל שהסמל הזה של כיפת הזהב הפך גם להיות סמל ישראלי בהרבה מקומות, בהרבה משרדים חשובים וכולי, הסמל הזה של העיר העתיקה עם כיפת הזהב הפך לסמל ישראלי, ולכן כשהוא re-appropriated או appropriated על ידי הפלסטינים, או מוחזר על ידי הפלסטינים, זה נראה בצד הישראלי בתור צד של טרור. בצד הפלסטיני, ושוב, זה בעקבות שיחות שקיימתי שם, הם אמרו, הסמל של ירושלים הוא כל כך מרכזי, בגלל שירושלים מסמלת את הטוב המשותף הפלסטיני. והדבר היחיד שמשותף בין האסירים לירושלים, היא ששניהם מייצגים את הטוב המשותף. בעצם יש איזושהי הקבלה בין האסיר הפלסטיני שנמצא בכלא הישראלי, לבין הכיפת הסלע שנמצאת תחת שלטון, שליטה ישראלית כזאת או אחרת, כי כמובן יש שם גם את הנושא של הוואקף. אז נראה לי שבאופן כללי מעניין לראות איך מוזיאונים מתכתבים אחד עם השני בלי לדעת את זה, שונים מאוד אחד מהשני, מייצגים ייצוגים שונים מאוד, משמשים מטרות שונות מאוד, אבל עדיין מבחינה מחקרית ניתן לגלות די הרבה דמיון ביניהם, ואני אשמח להמשיך ולדון בזה אחר כך. תודה רבה.
תודה רבה יוני, אני חושב שגם דברים שלכל הפעם המוזיאונים שלא לא היו מוכרים לי וגם אולי גם לא לחלק מכם, תודה על החידושים. אני מזמין לכאן את אלונה ניצן שפטן. אלונה היא מרצה בכירה בטכניון וראש התוכנית לאדריכלות. היא עסקה גם בתוכנית מחקר על ירושלים המאוחדת ותל אביב המולבנת, על ארכיטקטורה, כן, של באוהאוס ואחרים בשני הערים, ו-EMP בשני הערים האלו. והיא עובדת על ספר, או יופיע ספר שלה, שקוראים לו Seizing Jerusalem, Architecture in Action, ומאחר שהיא עבדה וכתבה מאמר מרתק, כן, שאני ממליץ לפניכם על השינויים באדריכלות מסביב לרחבת הכותל ומאז 1967, בעשורים הראשונים, כאן ההרצאה שהיא תיתן היא ממשיכה קצת את העבודה הזו מבחינה כרונולוגית ומדברת על המוזיאונים למורשת כולל שרשרת הדורות מסביב לאזור הכותל. אלונה, בבקשה. שלום ותודה על ההזמנה, היו כאן אנשים הרבה יותר גבוהים ממני. כן, זאת אובססיה קלה, המוזיאונים, כל האזור של הכותל המערבי. זה הפרק שהחלטתי להוריד מהדוקטורט בדיוק שהתחילה האינתיפאדה השנייה והוא חזר במהירות הבזק לתוכו, ומאז אני מרגישה לפעמים כמו ג'ורנליסטית ולא כמו חוקרת, כיוון שזה כל הזמן משתנה וכל דבר שעושים פתאום נהיה נטול תוקף. כך שמה שאני מדברת עליו עכשיו, רוב האימג'ים והתוכניות שתראו, מדובר על החצי הראשון של העשור הראשון של האלף הנוכחי, ולאחר מכן אנחנו נגיע גם למה שקורה עכשיו. האתגר הגדול ברחבת הכותל, אני משערת שכל הירושלמים שביניכם, בעיקר הוותיקים שבהם, מזהים את רוב המוגרבים, ברגע שבעשירי ביוני הבולדוזרים של ארגון גמלאי הקבלנים עולים על הרובע, הם משנים בצורה רצינית מאוד את החוויה של הכותל, החוויה של 3.60 מטר, של הרגשה הזאת שנמצאים ליד הכותל, הראש עולה למעלה ויש תחושת נשגבות אדירה. הערס הזה מביא למצב שבו לא יודעים בעצם איך להתייחס לכותל. הכותל, הדבר הכי הכי חשוב שיכול להיות, פתאום הוא מרחב אדיר, הוא נראה כמו גלויה במקום כמו חוויה מאוד מאוד מרגשת של עוצמה ונשגבות, ומאז מתחילים לבדוק ולראות מה לעשות. ג'קי ביקש ממני לא להרחיב יותר מדי על התוכניות שהיו אז, ולכן אנחנו נתייחס לא למה שאושר בשנות ה-70, אלא למה שקורה משנות ה-90 ואילך, כשלאט לאט משתנים יחסי הכוחות ליד הכותל. יש שני אזורים שמרון בדמיניסטי קרא להם שתי מדינות שנמצאות כמעט במלחמת עולם. האזור האדום היה של המשלחת הארכיאולוגית בהתחלה ואחר כך רשות העתיקות. האזור האדום הוא אזור של משרד הדתות. הכחול משרד הדתות, האדום, אוקיי, בסדר, קל לקלוט גם את הטעויות. הכחול משרד הדתות ולימים הקרן למורשת הכותל המערבי. שלושת המוזיאונים שאנחנו נדבר עליהם הם דוידזון סנטר, מרכז דוידזון, מרכז מנהרות הכותל משמאל ומרכז שרשרת הדורות. והבעיה היא שהתוכנית שהייתה לכותל, התוכנית המאושרת על ידי משה ספדי, היא תוכנית שבעצם יש עליה חרמות
למיניהם, אי אפשר לבנות אותה למרות שהמדינה אישרה אותה. אי אפשר בעצם לבנות שום דבר. רצו לבנות, התוכנית המאושרת הייתה אמורה להיבנות בשש שנים, הסתבר שאי אפשר לבנות כמעט כלום באזור הזה, בגלל שכל צעד וכל נגיעה גורמים לתקריות בינלאומיות, ולכן התחילו לבנות לא מעל פני השטח אלא מתחת לפני השטח, ואנחנו רואים שגם המדינה של הארכיאולוגים וגם המדינה של משרד הדתות החליטו לבנות את המוזיאונים שלהם, ואנחנו מגלים כאן איזשהו תחום מאוד מאוד אלסטי שנפרס בין מרכז מבקרים שהוא דבר בעצם של אזור שירותים לבין מוזיאון שמייצג מוצגים אותנטיים. אנחנו רואים את המתחם הזה וכמה האלסטיות הזאת משרתת את המטרה. עכשיו, כאמור, כולם חפורים בפנים, הכותל נראה פחות או יותר אותו דבר מאז 67, והמוזיאונים הולכים ומתפתחים. הנושאים שבעצם אני רוצה לשאול, כיוון שאני ארכיטקטית ואני חוקרת ארכיטקטורה ושימור, אני רוצה לבדוק כיצד מתרחש המסע ומתן על מעמדו של הכותל, אותו מעמד שלא הצלחנו לשנות מבחינה מרחבית על פני השטח, באמצעות העיצוב האדריכלי של המוזיאון או מרכז המבקרים, וכיצד מתנסחות דרך מסע ומתן מרחבי זה עמדות המתחרות על עיצובה, פרשנותה, ובעיקר בימים אלה על נכסיה, כיוון שאנחנו כבר לא בטוחים שיש ממלכתיות, של מה שהייתה הממלכתיות הישראלית. זאת אומרת שבעצם אני רוצה לשאול שתי שאלות. כיצד יוצרים אדריכלים ומשמרים את הזיקה בין החומר מן העבר ובין התודעה בהווה? וכיצד, אני לא בטוחה שנגיע, זה תלוי כאן בזמן, הבנייתה של זיקה זו מתחרה על משמעותה של ישראל כמדינת לאום בעידן הגלובלי. ומה המשמעות של מדינת הלאום הזה תלוי מאוד בפרשנות פוליטית. אני אנסה לעבור במהירות ולא להיכנס לנבחי הארכיטקטורה של כל מוזיאון. המוזיאון הראשון הוא מרכז דוידזון, מרכז שמזמינה רשות העתיקות. המרכז נמצא בארמונות האומיים, הוא בעצם במרתפים של הארמונות האומיים, מתארח במרתפים, ובכוונה אנחנו יכולים לראות שהנוכחות שלו לא מתאחה עם הארמונות, אלא נוצרים, ברור לנו מה חדש ומה ישן, ברור לנו שלא מדובר בנדבכי אבן, אלא יש כאן חיבורים דקים מאוד, שמבדילים בצורה מאוד מאוד ברורה בין מה שהיה לבין מה שמתארח. זאת הכניסה, כאמור, מתחת לאדמה, הגג של הבניין הוא ה-0-0 של הארמונות האומיים. אנחנו רואים, לפני שאנחנו נכנסים, יכול להיות שכדאי לחבות את האורות, אנחנו רואים במבט אחרון מסגור של מסגד אל אקצה, ואז נכנסים למבוך שיורד הלוך ושוב הלוך ושוב, וחשוב לצורך ענייננו לשים לב שבעצם הארכיטקטורה לא נוגעת בממצא ארכיאולוגי, זאת אומרת כל הגשרים שאתם רואים, אני אנסה כאן עם האצבע, אתם רואים שכאן בחתך הגשר הוא תמיד מנותק מהחומר הארכיאולוגי, וכאן אנחנו רואים את התמונה של אותו דבר. החומרים בכוונה הם לא חומרים ששייכים לאותה תקופה, הם חומרים שבאופן מובהק הם של אדריכלות מודרנית. כשגומרים לרדת בכל המבוך הזה ומאבדים את האוריינטציה, מגיעים לאולם גדול. באולם הגדול אנחנו רואים סרט. אנחנו כבר לא יודעים בדיוק איפה אנחנו נמצאים, והסרט הזה הוא סרט על עולה לרגל, שמספר על עלייה לרגל לירושלים. סליחה? אנחנו איבדנו את האוריינטציה, זאת אומרת בכוונה הרמפה, וזה מעניין אגב שבנו רמפות ולא מדרגות, כיוון שחשבו שיהיו גלים של מבקרים, ומיד אחרי שהמוזיאון נפתח, נפתחה אינתיפאדת אל-אקצה, אבל העניין הוא שהרמפות האלה, אנחנו מאבדים לגמרי את האוריינטציה, ופתאום אנחנו מגיעים למקום עמוק בתוך האדמה. עכשיו כשאנחנו רואים את הסרט, החלק שאותי הכי מעניין בסרט ושלדעתי יש בו מפתח לעניין, הוא סרט על עלייה לרגל, עלייה לרגל של תייר ועלייה לרגל של עולה לרגל בתקופת בית שני. ואני אראה לכם קטע מתוך אותו סרט. זה עבד קודם? He enters the closed building.
The stone steps are divided in two. He descends on one side, still in an impure state. He immerses his naked body, with nothing coming between him and the water. After he dips, he ascends on the other side of the staircase, purified. For this important moment of his life, he won't leave behind a trace of impurity. הדבר שאנחנו רואים, אותו שחקן שהוא פעם תייר ופעם עולה לרגל, והוא נכנס למקווה הטהרה ומתהר אל רגע עלייה לרגל, בעצם מייצר כאן את החוויה שמספר המוזיאון. המוזיאון מספר אל המקום שבו אתה מגיע כתייר, ואתה עובר אל חוויה שנכנסת, אתה מתנתק מכל הקשר של כאן ועכשיו, ומגיע אל תוך החוויה הזאת של העלייה אל אזור הר הבית. אנחנו יכולים לראות שאותה חוויה, אני משערת שאין הרבה אדריכלים בקהל, אבל אותה חוויה היא החוויה שמייצרת את הארכיטקטורה של המבנה. אנחנו רואים שבכל הקטע הזה אנחנו יורדים למטה ברמפות, כל דבר כזה רמפה שנכנסת פנימה והחוצה, מאבדים את האוריינטציה, מגיעים לכאן אל העולם הגדול, ומפה, כמו במקווה הזה שממנו אנחנו יוצאים תיאורים, אנחנו מגיעים במקום באזור החשוך אל המקום שהוא מעין באר של אור, ותכף אנחנו נראה איך היא נראית מבחינת ארכיטקטורה. יש קובייה של אור, מי שמכיר את דוד זוצטר, מאוד גדולה, ואנחנו רואים כאן את, את הארכיטקטית מיכל אשכולות. אנחנו עולים למעלה אל קוביית האור, וכשאנחנו יוצאים מהקובייה, ומיכל אשכולות אומרת ברעיון, אנחנו רואים את האתר בעיניים חדשות. זאת אומרת, האתר, המרכז המבקרים, המוזיאון, וזה משותף לכל המבקרים, זה מעין מכונת תודעה. אנחנו כבר יודעים איך לפענח את מה שנראה, ואנחנו רואים את הבליטה בקיר, ועכשיו אנחנו יודעים שזאת לא סתם בליטה בקיר, אלא זאת קשת רובינזון. אנחנו כבר יודעים איך היא צריכה להיראות. ולא במקרה האליינמנט הזה, המקום הזה שיוצאים מהקובייה, וישר מגיעים אל הכותל ורואים אותו בזווית המוצלחת. מוצלחת ביותר שאפשר. זאת הקובייה, ואנחנו רואים המוזיאון הזה הוא מוזיאון שמוגדר מלכתחילה, וזאת הגדרה שהגיעה עוד לפני הארכיטקטורה על ידי מה שנקרא concept designers, שזה מורכב משלושה חלקים. זה צריך לדבר על, מבחינה ארכיאולוגית, על תקופת בית שני, על התקופה הביזנטית ועל התקופה האומאית. זאת אומרת, לכל קבוצה שמתחרה לירושלים יש את הייצוג שלה, ומה שמאוד מעניין שהשחקן הראשי באותו סרט שאנחנו רואים הוא שחקן שזהותו עצמו לא ברורה, כיוון שמדובר בג'וליאן אומר, ועם אבא ערבי ואמא יהודיה, אני מקווה שאני לא מתבלבלת כמו הצבעים, ואנחנו רואים שבעצם אין לנו כאן משהו כמו דוד המלך או שלמה או איזשהו גיבור גדול, אלא ההפך, אנחנו מדברים על העולה לרגל. העולה לרגל יכול להיות גם ישו, ואנחנו רואים שג'וליאן אומר בסרטים, בהדמיות, נראה בעצם כמו ישו הגיבור בסרט של מל גיבסון על קרייסט. ובאמת יש לנו כאן מיקוד על מדע, על דיוק. את הסרטים והדמיות הכינו במעבדות הכי מתקדמות באוניברסיטת לוס אנג'לס, והכוונה היא, למרות שרק שתי הדמיות נמצאות ולא שלוש, אנחנו רואים, התקופה הביזנטית גם נחשבת לפחות מעניינת, שיש לנו כאן מצד אחד את התקופה ההרודיאנית ומצד שני את התקופה האומאית, והכוונה היא לתת לכל, לנהל את המורשת הזאת, לא להחזיק בה, אלא להגיד לכל אחד יש את המורשת שלו, לכל אחד יש תקופה ארכיאולוגית, אנחנו מנהלים אותה בצורה מדעית, מדויקת, מתקדמת, מודרנית. המתחם השני שנדבר עליו הוא מתחם מנהרת הדורות. הראשון נפתח ב-2001, ואני חושבת שאף אחד מאיתנו לא שוכח מתי נפתחו המנהרות. כן. 96 עם כמעט מלחמה קטנה בסופן.
מנהרות הכותל המערבי בעצם נחפרות לאורך כל השנים. באיזשהו שלב דן בת, אחרי ביקורת שמשרד הדתות מקבל, דן בת מתחיל לחפור בצורה מאורגנת יותר. הן נפתחות למבקרים ב-1996, הן מנוהלות על ידי החפירות לאורך הזמן, היו על ידי משרד הדתות, ולאחר מכן על ידי הקרן למורשת הכותל המערבי. גם המנהרות האלה שהן מאוד מאוד, יש כאן גם מוזיאון, גם מרכז מבקרים וגם אתר תפילה. זאת אומרת האלסטיות כאן היא בעצם אלסטיות עוד יותר רחבה, וגם הן בעצם לא מתערבות במרחב של הכותל, אלא אנחנו מגיעים, כל ההתערבות, שזו התערבות שהייתה הרבה לפני שהם יפתחו, זה רק בקשתות האלה, ואנחנו נכנסים אל מעבה האדמה כדי לגלות אותן. כשאנחנו נכנסים, וכאן אני מתארחת את הדברים, כיוון שהכניסה היא כבר לא באותו מקום, וגם המודלים כרגע נמצאים, לא ברור אם יחזרו או לא אחרי השיפוץ הגדול שקורה שם. הציורים הם מודרכים בלבד, וזה מאוד חשוב, כי כל הזמן מספרים לנו מה אנחנו רואים, ובכניסה המדריכה מראה לנו את הר המוריה, והר המוריה כמובן עומד עליו, מורידים ממנו את כיפת הסלע, ושמים כראוי את המקדש, והרובע המוסלמי מחכה על הרצפה למטה, הוא ירד והוא בעצם זז מההיסטוריה. אנחנו ממשיכים, ואחד הדברים החשובים ביותר במנהרות האלה היא התחושה הפיזית, התחושה של איך אנחנו מנסחים. המנהרות מושקעות מאוד, ועדיין יש שם תחושה של S found, כאילו מצאנו, כאילו נכנסנו כרגע לתוך חפירה ארכיאולוגית. אנחנו יכולים להרגיש את החספוס של הקירות, אם אתם זוכרים בדוידזון היינו מנותקים לחלוטין, כאן אנחנו מרגישים את החספוס, אנחנו נוגעים בו, יש קבוצות שהולכות הלוך וחזור, הפיגומים נשארים, למרות שיש לנו כאן עברור וכדומה, אנחנו צריכים בטיחות, הדבר הזה מאורגן היטב, אבל עדיין הפיגומים נשארים כמו בחפירה, המדרגות הן מדרגות רעועות יחסית, אנחנו מרגישים כאילו אנחנו נכנסנו אל מעבה האדמה, כאילו גילינו כרגע כמו ארכיאולוגים את המקום עצמו, יש ריח של תחב, יש תחושה חזקה מאוד חושית של העבר, ואנחנו מייצרים עם אותה תחושה את הדבר הזה של touching the essence of life, הנגיעה במהות החיים, ואומרים לנו כאן, בניגוד לניהול של האתר וכל הדתות, אם אתה יהודי ואם אתה עומד כאן, אתה מבין, אתה עומד ובלי להרגיש ובלי לדעת מדוע, וזה דברים שכתובים בברושור, אתה יודע שאתה יהודי. אבנים אלו, וכאן אנחנו מגלים גם פרשנות הולכת ומשתנה, שלי לקח הרבה מאוד זמן להבין, כיוון שאני קראתי הרבה מאוד מסמכים משנות ה-70 עם אותה ציונות דתית של המפדל, וכשנתקלתי בחשתנות הגדולה ברעיונות עם יושב ראש הקרן ורב הכותל, הסתבר לי שהפרשנות של מה אומרת האבן, מה משמעות החומר עצמו משתנה, ובברושור כתוב לנו שאבנים אלו צפו מעבר לזמן ומקום, ראו הכל, נשמו מלחמה וראו שלום, חוו שלווה והבטיחו תקומה. יש כאן האנשה ברורה של האבנים עצמם, וקיבלתי גם הפניות למקום שמדבר על זה שהאבן עצמה יש בקדושה, דבר שהקודמים הקרן ירשה ממשרד הדתות, אנשי משרד הדתות התנגדו לו בכל תוקף בשנות ה-70 כתפיסה. האלסטיות הזאת של מקום תפילה, המקום שעומד מול קודש הקודשים. טוב, אז אנחנו נרוץ מהר מאוד. המודל שממנו מוציאים את הרובע, מודל שאני לא יודעת אם כבר יהיה, והיציאה אל הוויה דולורוזה. כשאנחנו יוצאים משם אנחנו כבר יודעים שבעצם הרובע המוסלמי הוא מין תוספת מאוחרת ומיותרת מעל מה שמסמל את מהות החיים. והמצב השלישי שבלבל לי לחלוטין את כל העניין, כיוון שאני אמרתי אוקיי, יש לנו כאן מצד אחד ניהול גלובלי, מדינת כל אזרחיה וכדומה, ומצד שני יש לנו את הלוקלי ואת החומר וכדומה, ואז פתאום נפתח מרכז שרשרת הדורות שבלבל את כל התמונה, והמרכז הזה בא ואמר משהו מצד אחד הוא על ידי הקרן,
ברור שהוא יהודי לחלוטין והתיירים יהודים וכדומה. מצד שני, המרכז הזה שיש בו פסלים במשקל של 10 טון זכוכית, בא ומספר לנו בדיוק את הסיפור, שהוא הסיפור שלמדנו כל היהודים שבינינו בבית ספר יסודי. זאת אומרת שהייתה התקופה של התקופה העתיקה, היו 2000 שנות גולה, וחזרנו אל התחייה, וכל תחנה כזאת בנרטיב הישראלי מסומנת על ידי ספר, כשהתחנה החשובה מכולן, התחנה שבה אנחנו עוברים מהגלות אל התקומה, נמצאת בעמוד הזה, בעמוד של ה-earning. אנחנו רואים כאן את התחנות השונות במוזיאון, וכשאנחנו עושים, אני מצטערת על המהירות שבה אני עוברת, אבל כשאנחנו עוברים, קרה נס בזמן בניית המרכז, ודווקא במקום של העמוד שעולה למעלה, התגלה למטה, התגלו ממצאים ארכיאולוגיים מתקופת בית ראשון, ונכנסים בדרמה גדולה, נכנסים חלק בחושך, מאירים למטה, ואז רואים את כל העומק של ה... עמוד למטה ולמעלה משתקף, והתחושה היא מאוד מאוד דרמטית. תחנת השואה, אתם רואים את התחנות השונות כאן של מה זה אנטיקוויטי, מה זה אקסייל ומה זה נשיונל ריווייבל. בסוף אנחנו מגיעים לחיילים שנפלו בקרב על ירושלים, ואנחנו עד עכשיו היינו עם אוזניות ושמענו באופן אישי את הנרטיב שהמדריך מספר, אבל החוויה היא כל אחד של עצמו, ומקבלים הוראות שכל אחד יהיה עם עצמו. בסוף נותנים את האוזניות ומגיעים להיכל האור. מדובר כאן בניסיון לייצר איזושהי הפשטה שבה כל המוזיאון עובד רק על זכוכית, אור וטקסט, וכאן אנחנו שומעים מצב. המצב הזה הוא מצב של סיפור, הסיפור של משה אמירב על כיבוש הכותל, איך הם הגיעו לכותל, ואני אשמיע לכם חלק מהעניין. לפנות בוקר החל הגדוד פורץ מירושלים שמידק. אנו מסתערים על גדרות הלגיון לעמדותיו. אני רץ ויורה, נופל וקם וממשיך להסתער. דמותו של סבא ישראל אינה מרפה ממני. לפתע מופיעים רבבות רבי ישראל מכל קצרי תבל. מה שמעניין בעניין זה שאותו מיכה, ודאי אתם יודעים, השחקן ש... לוינסון, שמספר את אותו סיפור של משה אמירב, בתוך המלחמה, יושבים בחושך, הקולות והמבזקים מאוד מאוד חזקים. זה אותו מתכנן תאורה שמתכנן ללהקת בת שבע, פינק פלויד החומה, המופע מאוד מרעיב. ומה זה אומר בעצם? ואז ניסיתי לחשוב על איך אנחנו מנסחים, ניסחנו בצורה מאוד מובהקת את הארכיאולוגיה המדעית שלא מתערבת וכדומה. יש לנו את הנושא הלוקלי, מה קורה עם הנושא הזה של מרכז שרשרת הדורות? למה הוא מספר לנו את הסיפור הזה? והאם הוא מספר לנו סיפור דתי? לא, הוא לא מספר סיפור דתי, הוא מספר נרטיב, את הנרטיב של מדינת ישראל. זה נרטיב שבשנות ה-70 הציונות הדתית עצמה לא בהכרח קיבלה אותו, לא הסכימה לשלול את הגולה, ואמרה קרה כאן משהו, צריך להתייחס לכותל גם לשנים שהיו בין מהמאה ה-13 ועד עכשיו, כשאנשים התפללו כאן. ולכן ההנחה שלי כאן בתוך הסיפור הזה שהמוזיאונים האלה, הצורך להקים מוזיאון נוסף, הוא כיוון שלמעשה יש לנו שני דברים כדי לייצר את הגישה הזאת של השליטה הטריטוריאלית על הטריטוריה הספציפית הזאת. זה לא רק הנושא של העבר היהודי, אלא אנחנו צריכים לייצר את הייצוג של מדינת הלאום, את החוויה הזאת. אנחנו צריכים, והיציאה ממרכז שרשרת הדורות היא ישר אל רחבת הכותל. פותחים את הדלת ויוצאים אל רחבת הכותל, ואנחנו מגלים, אנחנו יוצאים מהקרב של מלחמת ששת הימים. זאת אומרת, האלימות כאן יוצרת את האיחוי שבין מדינה ללאום, ואז הזכות היהודית שאותה אנחנו מגלים בצורה אינטואיטיבית
אינטואיטיבית וחושית ליד האבנים של הכותל, בעצם מתאחה עם הטריטוריה של מדינת ישראל, ומייצרת עמדה מאוד מאוד ברורה של הזכות ההיסטורית על הטריטוריה הזאת שהשגנו בצדק ובאמצעים של אלימות שעוברת איזשהו תהליך של הדרה, האדרה, ומאחל לנו את העם והמדינה. עכשיו, הנושא הזה, וכאן אם יורשה לי, יש לי עוד דקה? לא. טוב, הכנו את זה. אני אשאיר אתכם עם האימג'ים, כיוון שהמרכזים, רק כשאנחנו עוברים עכשיו לנושא העירוני, המרכזים האלה שהיו שלושה, כרגע זה המערך של המרכזים שאנחנו עומדים בפניהם, וככה נראה המרכז של המרכזים. זהו, תודה. תודה רבה. מצד אחד, תודה על ההרצאה מרתקת, מצד אחד תם ולא נשלם, ואני חושב שדווקא היה מאוד מעניין, כי יחד עם שמענו חלק מכם את ההרצאה של ימימה על המרכזים אלו, הדרכה אתמול, ואתם רואים איך שני אנשים ושתי גישות, החזרות היו, לא היה קונפליקט, החזרות היו מעטות מאוד, ושתי ההרצאות האלו השלימו אחד את השני בצורה מצוינת. אני אקבד להזמין כאן את ג'יימס ביאלו. ג'יימס ביאלו הוא מרצה לאנתרופולוגיה באוניברסיטת מיאמי באוקספורד, אוהיו, בארצות הברית. ג'יימס ביאלו כתב שני ספרים, אחד על האתנוגרפיה של לימוד התנ״ך אצל אבנגלים, ועוד אחד על האמונה במודרניות והרצון באותנטיות אצל אבנגלים, וכרגע פרויקט שלו כרגע הוא עבודה על מחקר על פארק נושא של תיבת נוח בקנטקי, כן, בונים תיבת נוח בדיוק באותו הגודל המתאים עם מקום לכל החיות, והוא דיבר על זה, כן, אצלנו בבאר שבע, כן, לפני כמה ימים, והיום הוא ידבר על ייצוגי ארץ הקודש וירושלים תמות נושא בפארק לפארקים לאבנגלים או לנוצרים ברחבי ארצות הברית, ובעיקר ב-Holy Land Experience באורלנדו, פלורידה. ג'יימס? Great. Well, three quick thanks. Thanks to Jackie Feldman for the kind invitation. Thanks to Yad Ben Zvi for some really wonderful hospitality. And thanks to all of you for your continued stamina and paying eager attention. So, in 1838, Edward Robinson, an American Bible scholar, began writing the first major Protestant account of Holy Land geography, biblical researches in Palestine in the year 1838. That same year, the SS Great Western initiated the era of commercial transatlantic steamship travel. With this, a particular journey became both more possible and more attractive for a mass middle-class public. American Protestants seeking the sites made famous by Scripture and then Robinson. The historian Stephanie Rogers neatly captures this evangelical esprit in her analysis of Protestant pilgrimage and travel narratives. Quote, "The fifth gospel, i.e. the Holy Land, became a way to skip centuries of ecclesiastical corruption and excess to return to the basic, original, and undeniable truths of the gospel." In this paper, I explore a related phenomenon, the American evangelical practice of recreating Holy Land sites in the United States. Realizing that not everyone would be able to benefit from the direct experience of Holy Land travel, pastors, missionaries, and entrepreneurs decided that the spiritual power of biblical places could still be felt and remembered through material acts of representation. These building projects on American soil had the added effect of linking two evangelical promised lands, scriptural and national. My question for today is this: why have American evangelicals been so prolific in representing Jerusalem to and for themselves, often at a significant expense of time,
labor, finances, and orchestrating energy. Ultimately, I argue that the imperative to reconstruct, recreate, and represent Jerusalem at home is a means of expressing an organizing problem that is constitutive of Christianity itself, not merely an American obsession. The story of evangelical Jerusalem begins in the far southwestern corner of New York State, just south of Lake Erie on the shores of Chautauqua Lake. There, in 1874, the Chautauqua Institution created a 400-foot model of biblical Palestine, part of the Institute's broader project to train Sunday school teachers in the Methodist tradition. In the model's recreated landscape, Chautauqua Lake was transformed into the Mediterranean Sea. Visitors were taken to the model by boat, encouraged to see themselves as stepping off onto scriptural territory. Biblical scholars presented lectures to audiences who looked out onto miniature representations of mountains, rivers, seas, and of course, cities. Chautauqua's landscape model establishes two important themes. First, the explicit goal of representing Jerusalem is to teach. It is, and always was, a kind of Bible study. Learning the land promised a better learning of the text. Second, and more important for my purposes, are the strategies used for this kind of learning. By inviting audiences into a recreated landscape, Chautauqua capitalizes on the immersive effects of role-playing in a themed setting. Emplacement was the goal, and the materiality of the environment, natural and human-made, was the means. The intellectual and affective force of immersion was furthered by Chautauquan's use of clothing, often attending lectures dressed in Middle Eastern cloaks and robes. As the religion scholar Bert Long described it, quote, realism was the driving aim, fantasy the enabling impulse. 400 miles southeast of Chautauqua is Ocean Grove, set on New Jersey's Atlantic shore. In 1869, a parachurch Holiness Methodist movement developed a camp meeting in what was a sleepy ocean town. The camp was intended to be a site where leisure, escape from the city, and spiritual regeneration would meld together. In 1879, 5 years after Chautauqua's debut, Ocean Grove added a scale model of 19th century Jerusalem to its attractions. Much like its New York cousin, audiences were led on virtual tours, mimicking tours to the actual Holy Land that had become immensely popular following the Civil War, the American Civil War. A 1919 description by an Ocean Grove Camp Meeting Association trustee boasted that the model has 1,200 miniature trees that it cost $2,500 to create, it's roughly $57,000 in today's money, and was, quote, so accurate in the reproduction that scores of travelers who have visited Jerusalem have found keen delight in identifying its different sections and even individual buildings, end quote. The emphasis on material and historical accuracy is crucial for the intended immersion. Historian Troy Messenger, whose book Holy Leisure details the development of Ocean Grove, writes, quote, the experience of awe at a visual representation of the holy sounds distinctly un-Protestant, but because the model was an exact representation, to visit it was somehow to visit the real city, not just because it was the educational equivalent, but because it was also the spiritual equivalent. Waterbury, Connecticut is a small city 150 miles north of Ocean Grove. There, from 1955 to 1984, an 18-acre park, Holy Land USA, featured miniature recreations of Jerusalem and Bethlehem. Holy Land USA was built amid the post-World War II boom, 1 year before the interstate highway system began construction, and experienced 40,000 annual visitors during its peak years. It closed in 1984 amid the deindustrial decline that swept the northeastern Rust Belt. Relatively untouched, the park sat dormant, corroding and overgrown, until local business interests purchased it in June 2013 for $350,000. The aim is to restore and reopen, as the buyer's mission statement describes it, quote, an historic, cultural, and educational landmark honoring religious and spiritual traditions. A second Holy Land USA opened in 1972, 500 miles south in the rural Blue Ridge Mountain town of Bedford, Virginia. Family-owned and operated, the sprawling 245-acre farm featured representations of Bethlehem's nativity scene, Nazareth, the Jordan River, the Sea of Galilee, Jericho, the Dead Sea, Gethsemane, Calvary, Joseph's Garden Tomb, and the Mount of Olives. To heighten the immersive experience of transportation away from the here and now, Virginia's Holy Land used small tactics, like importing sand from the Negev. Interestingly, this sand was not scattered on the ground for visitors to walk on. It was displayed with signage for visitors to touch and consider. In this immersive act, the sand was treated more as a tactile, venerated object
than a natural element to purify the landscape. Much like Connecticut's Holy Land, economic solvency has temporarily won out, and the Bedford site closed to public tours in 2009. 900 miles west of Bedford, nestled in the Ozark Mountains, is the Great Passion Play site in Eureka Springs, Arkansas. Opened in 1968, the park grounds feature several attractions in addition to the Passion Play Theater, including the Holy Land Tour, a two-hour, quote, interactive experience. The Holy Land Tour site invites visitors to, quote, explore the ancient Middle Eastern culture in which Jesus was raised and meet characters from the time of Moses to the time of Christ. The Holy Land Tour offers measured assurances that each exhibit, including this representation of the Last Supper's upper room, quote, have been researched for historical accuracy and have been recreated as authentically as possible. Drive 1,000 miles southeast of Eureka Springs and you will find America's most written about Holy Land representation, the Holy Land Experience in Orlando, Florida. Built on 15 acres, 11 miles northeast of Walt Disney World, the Holy Land Experience opened in February 2001, struggled financially, and was purchased for $37 million in June 2007 by Trinity Broadcasting Network, the thriving transnational Pentecostal media corporation. Among the park's many attractions and exhibits is this floor model of Jerusalem, circa 66 AD, which the park claims is the largest indoor replica of Jerusalem in the world. On March 1st of this year, I spent a day at the Holy Land Experience, including two mostly identical half-hour lectures explaining the Jerusalem model. After paying my $45 entrance fee, I proceeded directly to the model room. Walking through the park, several dominating features arrest your attention. A continuous soundscape of upbeat Christian music plays from overhead speakers, alternating among contemporary, gospel, and traditional hymns. You're also struck by the multicultural, multilingual crowd. Even casual eavesdropping recognizes many varieties of accented English, from West Indian to North African, and a significant amount of Latino Spanish. Then, there is the dominant aesthetic of gold coloring, and seemingly everywhere, mirrors, which accomplish the triple effect of enlarging the feel of space through illusion, eliminating the need for backdrop designs, and forcing visitors to confront their own reflections. The Jerusalem model room, as you see here, is more purple than gold. The model is situated by cardinal direction, and a representation of the Western Wall is in the back right of this photo, complete with artificial weeds sprouting from crevices. The floor on the east-west sides inclines slightly to enhance the bird's eye view encircling around the model. As you walk, the wooden floor creaks beneath the worn yet still plush purple carpet. The day's first presentation began promptly at 10:30 a.m. Dr. Bill, a sometimes pilgrimage guide to the actual Holy Land in his early 70s, steps onto a tiny square of a speaking platform atop the model. He jokes when first stepping up, "The Bible says there were giants in the land, and here I am." Speaking with a headset mic, Dr. Bill uses a flashlight to highlight locations on the model throughout his presentation. The crowd listened attentively, sitting in chairs or leaning against the model's sides, some periodically snapping photos with iPhones, point-and-shoots, or more professional cameras. Dr. Bill's presentation was a mix of historical claims, identifying the locations of biblical scenes, and scripturally relevant, Protestant-inflected anecdotes. For example, visitors learn that this was Jerusalem at its population peak of roughly 90,000, 4 years before the Roman invasion. That Herod was architecturally gifted as he was morally wicked. Where Satan tempted Jesus to jump from the temple's highest point. Where the Last Supper's upper room site was in the city. And the temple steps where Peter and John healed a man in chapter 3 of the book of Acts. Visitors also learned that today's valley is 42 feet higher than that represented in the model. This mimics Jackie Feldman's description of an erasure that occurs constantly among contemporary Holy Land pilgrim groups, in which earlier periods are ignored as, quote, oriental clutter, obscuring the scriptural truth of interest. Dr. Bill closes his grand historical narrative with a modest ambition. Quote, "I hope the scriptures come a bit more alive with the model in your mind," then invites us to purchase a laminated model map to enhance Bible study. So, from Chautauqua in 1874 to Orlando's Holy Land Experience, American evangelicals have invested much time, energy, money, attention, and enjoyment in representing Jerusalem and other Holy Land sites. The question I want to address is why? Why might this practice, characterized as it is by partiality, multiple mediations, and imaginative leaps, have such cultural continuity and purchase for evangelicals?
An obvious response is an appeal to evangelical biblicism. As Dr. Bill said, it's about making the scriptures come more alive. This most overt answer is not incorrect, but perhaps it is incomplete. I want to venture another answer, one not grounded in evangelical literacy ideologies, but in a problem that animates any and every lived expression of Christianity. In 2012, my colleague John Bielewski at the University of Edinburgh published a fantastic article in the journal Anthropological Theory. The article is an attempt to theorize how we can take seriously the dizzying pluralities of global Christianity while still maintaining a coherent, identifiable notion of a shared Christianity. He borrows from the French philosopher Gilles Deleuze to argue for an understanding of Christianity in virtual terms, that is, as existing in a state of not yet actualized potential. As a virtual object, Christianity is not defined by beliefs, practices, or institutions. Each of these are already kinds of actualizations. Instead, virtual Christianity is defined by problems that require resolution. Ultimately, the dizzying pluralities of global Christianity and their attendant beliefs, practices, and institutions are all attempts to resolve a shared bundle of problems that unite them. One such problem is something we might call the problem of Christian authenticity. All Christians must reckon with an irreducible fact. They are separated from an original version of their faith, all temporally separated, and many geographically, linguistically, and culturally separated. The historian Paul Konkin, in tracing the development of new religious movements in America, articulates the problem this way, quote, "In some sense, almost all new Christian movements have advertised their return to an early or pure New Testament church." Theologian John Milbank observes it another way, quote, "The history of Christianity is, unsurprisingly, the history of the failure to live up to the radicalism of incarnation from the very outset." As a core virtual problem, there are any number of ritualized, experimental, and institutionalized practices that are attempts to resolve this dilemma of authenticity. Representations of the Holy Land, oriented as they are toward maintaining a sacred memory, are one such strategy. But why? Why is this particular strategy equally attractive to Methodists in the 1870s and Pentecostals in 2014? To begin, representations are about making historical claims. They are statements about how things were and what really happened. They highlight that what is up for grabs in the field of history making is defining the true past. The historian Raphael Samuel wrote, "History is not the prerogative of the historian, nor even, as postmodernism contends, a historian's invention. It is, rather, a social form of knowledge, the work in any given instance of a thousand different hands." Anthropologically, our remit is to understand whose hands are doing what, and that those thousand hands do not work in concert, making the present a horizon of multiple historical narratives competing for cultural authority. The past, then, is the object of struggle, not merely a site where struggle once took place. The anthropologist Ed Bruner argues this in his study of American national memory at the Abraham Lincoln Living History Museum in Illinois. Quote, "The issue of authenticity merges into the notion of authority. The more fundamental question to ask is not if an object or site is authentic, but rather who has the authority to authenticate, which is a matter of power. Or, to put it another way, who has the right to tell the story of the site?" As authoritative acts geared toward defining the past, representations thrive on making the immaterial material, capitalizing on Christianity's theology of immanence and the indexical power of tactile forms. Chautauqua produced a biblical landscape to be walked. The Holy Land experience produced a model to be consumed directly at close range. As projects of historical materiality, Jerusalem and Holy Land representations rely on particular strategies to establish authenticity and authority. Namely, immersive tactics and techniques are at work. Chautauquans approached Palestine Park via boat on the lake come Mediterranean Sea, and guests arrived to biblical teachings dressed in Middle Eastern garb. Chautauqua and Virginia's Holy Land imported natural elements of Negev sand and Dead Sea water. Through Dr. Bill's narration, visitors to the Holy Land experience envisioned the precise location of biblical events. Immersion cannot be overstated here, as it works toward authenticity in multiple ways. Engaging the human sensorium, triggering imaginative capacities, and transporting an audience from the here and now to the there and then. Historical immersion, unlike its sibling, fantasy immersion, must confront the problem of erasure. To remember an actual place in time can only ever be a partial remembering. Erasure is unavoidable.
In the case of Holy Land representations, the partiality is tense. Eliminating Jews and Muslims from the landscape is politically, ideologically, and racially charged. Forgotten in most writing about the Holy Land experience, however, is that other erasures are performed in service of historical immersion. After meandering through the park that day in March, I was struck that the major cultural war issues that dominate contemporary America, such as same-sex marriage, were quite absent. This is strikingly different from other Christian leisure destinations, such as the Creation Museum in Kentucky, at which the cultural wars play an explicit organizing role. At least in the most public spaces of Orlando's Holy Land, the logic of immersive entertainment trumps other cultural commitments. To incite abortion activism would threaten to disrupt the imagining of first century Jerusalem. Whatever else acts of representation are, entrepreneurial ambition, evangelistic fervor, I want to understand them as a response to Christianity's core virtual problem of authenticity. Viewed from this angle, there is little surprise that the Jerusalem model at the Holy Land experience is structured as it is. The art historian Annabel Wharton captures this well in her analysis of the park. Quote, Herod's Jerusalem was the Christian city in its purest apostolic form, untainted by the decadence of the Eastern Christian Empire or the excesses of the Catholic Crusades. Surrounded by purple walls and carpet, led by Dr. Bill in safari gear 4 times a day, 6 days a week, the purest apostolic form is remembered and retold, and an authoritative claim on the past is made. Thank you. Thank you very much, James. אני מבקש שהדליקו את האור ואני מבקש להזמין את כל 4 הדוברים כשה להתיישב ונפתח את נשמח לקבל שאלות מכן. רק שנייה אחת שכולם ישבו. בבקשה. עמוס? השאלה שלי על השאלה שלי לפרופסור נועם שובל. בעצם דיברת במידה רבה על מה שנקרא בילבאו אפקט של מוזיאון דגל, שמקום לא כל כך ידוע, לוקח על עצמו וכו' וכו'. אבל נראה לי שהבילבאו אפקט הוא יותר מאשר יצירת מוזיאוני דגל, זה בעצם בסיפור של יצירת רשתות של מוזיאונים, כי עד אז בעצם אנחנו רואים שכל מוזיאון יש לו רק סניף אחד במרכאות, ופתאום יש 2 גוגנהיים ועכשיו יש הרבה יותר, ויש לפחות 2 לובר ואחד מהם באבו דאבי, אז אני חושב שהבילבאו אפקט הוא הרבה יותר חזק ממה שנראה לעין באופן ארכיטקטוני בקטע של יצירת רשתות של מוזיאונים. אז זה לא בדיוק שאלה, רוצה לשמוע את דעתך בנושא. בהחלט, לתופעה הזאת יקרים מקוגניזציה, פחות האפקט בלבאו, אבל יש היום מלי 12 מוזיאוני גוגנהיים בעולם, ומקוגניזציה על משקל המקדונלדיזציה, ובעצם יותר קל לך, דרך אגב, אחת הסיבות שחושבים זאת אומרת, ההצלחה בלבאו זה הקשר שלהם עם הגוגנהיים, והם שילמו הרבה מאוד כסף, תמורת השיווק, החשיפה של העיתונות האמריקאית וכו'. אז בהחלט, האפקט בלבאו, לפחות בספרות המחקר, מתייחס יותר לעניין ההשפעה האורבנית של מוזיאונים, אבל בהחלט אתה צודק. בגלל שאתה מקים הרבה מאוד מוזיאונים חדשים, ואתה צריך לקבל איזשהו ערך למוזיאון, אם העיר לא ידועה או אם תקים מוזיאון לאומנות מודרנית במקום, ברור שהתחושה היא שאם אתה תשלם הרבה כסף ותקבל זיכיון למוזיאון ידוע, זה יצליח יותר. אנחנו יודעים שזה לא תמיד, גם אפקט בלבאו לא תמיד מצליח וגם המיתוג הזה לא מצליח, אבל בהחלט מנסים לעשות. ואני אנצל את הבימה ואני אוסיף לגבי ההרצאה האחרונה שאפשר היה גם להזכיר, את הדגם של ירושלים שהוקם בתערוכה העולמית בסנט לואיס 1904, יש על זה מאמר של פרופסור רחב בוני רובין, מדובר על דגם של 300 דונם, כלומר הקימו שליש מגודלה של העיר העתיקה ביריד העולמי של סנט לואיס, כולל תושבי ירושלים שהובאו במיוחד לסנט לואיס לשחק שם את
תושבי העיר, בעלי חיים וכו', אז זה בהקשר למה שתיארת, אפשר היה גם להוסיף את זה. James, could I ask a question of your presentation, which was utterly fascinating to me as an American, and of course we have a few of those Holy Land representations in California where I live. I want to ask you whether there are other comparable representations of Jerusalem, the Holy Land, like we have in the places you've taken us to in your presentation, say in Europe. And then secondly, do you think that there's some relationship between these American Holy Lands and the whole mythic nature of what America is as the new Holy Land? Yeah, thanks, Richard. That's great. I think the second question's much more straightforward. I think it's probably yes. The first question I think is great. So I think it's a comparative question, and I think it'd be a great, and if I were to expand this, a really useful one, because you know it's sort of pushing that theoretical model of the virtual in a good way. If that model is right, and if sort of the approach via immersive tactics and strategies is right, then the sort of the hypothesis or the prediction would be that evangelical representations rely on certain kinds of tactics, right? In other words, the representations happen according to a particular logic. And then when you compare it alongside other representations that aren't evangelical in origin, which actually would bring me back to the St. Louis one, then you would find different outcomes or different strategies or different tactics, right? So I think a comparative project like that would reveal in some ways the how far that theoretical model would take us. I'm not sure which article you're thinking of. There's one relatively recently. Yeah. Sorry? The paper was published in the PF. Yeah, I think I'm thinking of a different one. The 1904 World's Fair in St. Louis. The reason I didn't include it in this is because it wasn't straightforwardly or directly evangelical. Evangelicals were involved in it, but it was a mixed kind of set of producers. So I think that might be kind of a sort of segue kind of example, and then look at some that are, just not evangelical and what all the varieties that might take. So thanks. There are, by the way, one in Argentina near Buenos Aires Airport. There's one in Poland, and there's one in southern Holland. I think with knowing from Amos' work that in Argentina they have a scheduled resurrection of Jesus from the tomb every day at 4:00 in the afternoon. And it would be we missed it today, but we can catch it tomorrow. Okay. And it would be interesting, I think, to compare these Catholic, especially including smaller models, medieval depictions of Catholic passions, passion plays, as well as some of these representations with some of the evangelical ones, and to see what that teaches us. Yeah. Right. And one thing I really like about that, just to add another note, is that, you know, this then teaches us a lot more than just about the representation itself. It teaches us something essential about evangelicalism, Catholicism, what have you. Yeah. Johan? I wanted to ask the last speaker if he's acquainted with the New Jerusalem, La Nuova Gerusalemme, in the Alps, in a place called Varallo. It's an enormous project. It was founded in 1473. I'm not going to give a lecture, but it was founded by a Franciscan friar who had been living in the Holy Land and established this enormous and extremely impressive, also from the artistic point of view, it was meant as a means for, among other reasons, to be like a easy way
for believers not to have to come to the Holy Land, which was dangerous, and of course, the new Protestantism, it was like a block, it was like a block between Catholicism and Protestantism and etc. And just to say that from the material point of view, a tremendous amount was brought from Jerusalem. And in the 43 chapels that are there, the holy story is enacted in a way which is at least a lot more convincing emotionally, spiritually than, you know, than the things that you showed, which are so gaudy. Thanks. I'm briefly familiar with it. One of the historians I mentioned, Annabelle Wharton, in the book, she has quite a bit. A number of pages devoted to that example. So that's primarily the way I learned about it. I didn't know it about it before then. Yeah, it was really, really amazing. I mean, I think the question of gaudiness is of course a value construction, and I think how we arrive at those, and how we make those, and how a site might resist those. And how, of course, how consumers would accept or resist those, and maybe be moved anyway. I think those are really useful ethnographic questions. So I thank you for raising that. If I can, I think one for me a fascinating example, though, is that at Mini Israel, Hasidim, particularly Satmar Hasidim, pray Mincha and place note. There's a place to place notes in the Kotel of Mini Israel. So you have a case where even in the place or close to the place that the model can serve instead of the place, in the same way that for many evangelicals when they come to Nazareth they don't want to go to that big church, instead they go to the theme park Nazareth village, some cases instead of going to the church, even if the church is just 2 kilometers away because it looks wrong. You know, so this imagination of how it has to look is sometimes even interacts in strange ways with the authenticity of place. כן, יוהן, אז. אז שוב, לאלונה, גם בהרצאה שלך וגם בהרצאה של ימימה אתמול, למרות שהם היו מפרספקטיבות שונות, היה איזה מפגש בהתייחסות למרכז דוידסון שם דגש על ארכיאולוגיה, מבט אובייקטיביסטי, פותח אופציות, כלומר אפשר גם לראות את הבית השני, אבל גם נותן מקום לנרטיב או קאונטר נרטיב, לא יהודי, מוסלמי. עכשיו אני מבין שהמרכז הזה עומד להימסר לפיקוח של עמותת אלעת, איך את רואה את השמירה על התסריט הזה כאשר מי שישלוט במקום מייצג נרטיב שונה לחלוטין? חכה שנייה שתעלב אז. הקונספט של, אני לפעמים שואלים אותי אם זה באמת ככה, הקונספט של מרכז דוידזון הוחלט על ידי שתי מעצבות קונספט, רנה סיוון ודורית הראל, שהחליטו באופן מובהק על הנושא הזה של שלושה נרטיבים, והפנייה למעבדות ב-UCLA היו חלק מאותו עניין, והיו הרבה ויכוחים לגבי הנושא של הנרטיבציה של הסרט, כמה להפוך אותו לסרט פופולרי וכמה הוא מדעי, ובחדר הסגור ליד אפשר להיכנס אל המודלים המדעיים. יחד עם זה, ברגע שאין בחרו גם את הארכיטקטים והם החליטו שהארכיטקטים יהיו מודרניים, ארכיטקטים צעירים יחסית, ושלא יתאחו במקום. אבל ברגע, זה תחרות כל הזמן, הארכיטקטים כבר היו עם עמדה פחות נחרצת, מהבחינה הזאת שהם אמרו, אנחנו מתייחסים רק למקום ואנחנו לא מתייחסים לתחרות עליו. אז כבר באיזשהו מקום קצת הורדנו, אנחנו מייצרים מחל ניטרלי, כאילו זה אפשרי באתר כזה.
וכשנכנסה, התחילה להיכנס האינטרפטציה פנימה, כפרקטיקה ולא רק כרעיון או כקונספט, כבר התחיל חרסום מסוים, כיוון שיש שם לדוגמה עמודים כאלה של זמן ירושלים, והעמודים האלה ברור שהם מייצרים רק זמן אחד, ולא שלושה זמנים אחד ליד השני. כך שהרעיון של ההתוויה של הקונספט והפרקטיקה שלו כבר התחיל באיזשהו מקום לעבור חרסום מסוים. אלעד למיטב ידיעתי עדיין לא קיבלו את זה, אבל יש ניסיון, הכרזות, יש השתלטות, אנחנו נדבר עוד מעט במקום אחר על הנושאים האלה, וזאת בעיה אדירה, כיוון שבעצם יש שיתוף פעולה בתוך רשות העתיקות שהייתה אחראית על הקונספט הזה עם אלעד כיום, מתוך אותה תחושה כמו כל בעלי און, אנחנו מבלבלים את המודרניזציה של העתיד ושל העבר, ובעלי האון הם נותנים לנו את החסד, בעלי האון במקרה הזה זה אלעד, והם נותנים לנו את האפשרות לגלות את העבר שלנו, אבל באותה מידה כמו כל בעלי האון אחרים הם שולטים בכל חוקי המשחק. וכיום אם היה את המתח הזה שרואים במוזיאונים בין רשות העתיקות לבין משרד הדתות או הקרן יותר מאוחר, היום למעשה רשות העתיקות עובדת בשביל הקרן ובשביל אלעד, זאת אומרת מישהו מחליט על חוקי המשחק ומישהו קבלן ביצוע, וכאן בעסק הזה המקום של המסר הזה הוא באמת תחת סכנה מאוד גדולה, כי יכול להיות שהוא ייכחד ברגע שיגיעו אל מרכז דוידזון כאיזושהי שלוחה. כל מרכז דוידזון הוא בעצם קומה אחת משבע קומות של מרכז קדם, זאת אומרת בסופו של דבר הוא יהפך לאיזושהי שלוחה קטנה עם מנהרה מתחת לחומה, ואם אנחנו לא נשגיח על זה, כן, זה מה שיקרה, זה יהיה סיפור היסטורי מה שסיפרתי. בבקשה. השאלה שלי מופנית למרצה הנכבד על נושא של מוזיאום הטרור ומוזיאום אבו עייד. ג'יהאד. בכל אופן, שמענו הרבה הרצאות על מוזיאונים, כאשר המילה מוזיאון יש לה הגדרה, אני מניח, רשמית, מקצועית ברחבי העולם. אנחנו מדברים פה על שני מקומות שהמגמה של המסר היא בעיקרה פוליטית, ולא תמיד, אולי, לא ביקרתי בהם, תואמת ב-100% את המציאות. האם זה יהיה מדויק לקרוא לשני המקומות או המבנים האלה מוזיאונים במובן המקובל של המילה, או אולי תצוגה, אולי תערוכה, אבל לא מוזיאון? אוקיי, תודה. אני רציתי רק קודם, בהמשך למיני ישראל, רק לספר שזה לא רק ששמים פתקים בכותל, אלא גם שעכשיו שמו כיפת פלסטיק מסביב להר הבית, בשביל שילדים זרקו אבנים על המתפללים המוסלמים, אז עכשיו, שעשויים מפלסטיק, אבל רק לגבי זה. לגבי השאלה... אבנים מפלסטיק? מה זה? אבנים מפלסטיק? אבנים לא. אוקיי. לא, אני חושב שזו שאלה מצוינת, אבל היא עושה... אני אגיד, יכול להיות שאנחנו לא נסכים על זה, היא עושה אולי איזושהי הנחה למוזיאונים אחורים, שכאילו יש מוזיאונים שהם אובייקטיביים, ויש מוזיאונים שהם נורא פוליטיים. אני חושב שרבים מהמוזיאונים שאנחנו מבקרים, הם מספרים איזשהו סיפור. הסיפור הזה הוא בדרך כלל, הרי אנחנו כולנו נסכים עם זה, שאם נלך למוזיאון מגדל דוד, where Jerusalem begins, אם יהיה לנו חבר יבוסי, הוא לא יאהב את זה כל כך, את הסיפור הזה, שכאילו, אני, כמובן שגם ההיסטוריה היא גם מסופרת בסופו של דבר, יש תקופות שמאירים אליהם את הזרקור בצורה מאוד גדולה, ויש תקופות שמדלגים עליהם יחסית בעדינות. אז אני חושב שיכול להיות שלדוגמה שאפשר להתייחס לזה בתור תערוכה, אני קורא לזה מרחב מוזיאולוגי, בגלל ששני האתרים האלה משתמשים בטכניקות מוזיאולוגיות, שניהם גם מנסים למתג את עצמם בתור מוזיאונים, אחד קורא לעצמו מוזיאון ואחד קורא לעצמו תערוכה או מוזיאון הטרור, ככה בשביל להפוך את זה ליותר עסיסי, אבל אני חושב אני חושב שגם צריך להתייחס למוזיאונים בתור איזשהו חלק חברתי פוליטי שהוא מייצג מציאות מסוימת, ולא
אני לא יודע אם כאילו אנחנו, האובייקטיביזציה הזאת של מוזיאונים, אני לא בטוח שהיא תמיד נכונה. מוזיאון מנסה לספר סיפור, וגם פה המוזיאונים האלה היו רוצים לספר סיפור. נכון שהם שונים ממוזיאון גוגנהיים, מהבחינה הזאת, בהחלט. אבל כן, יש ניסיון לשחק גם עם יצירות אומנות בצורה פוליטית, ואני חושב שיש הרבה מוזיאונים היום בעת המודרנית שעושים את זה. ושוב, ואני אומר את זה ככה יחסית, אני מתאר עצמי שהחברים שלי יהיה להם הרבה יותר מה להגיד על הנושא הזה. אני רק אגיד דבר אחד, מוזיאון גוגנהיים בלבאו נתפס כהצהרה פוליטית של הממשל של המחוז האוטונומי של הבאסקים, כלומר חיבור של החבל הבאסקי לעולם, לאו דווקא לספרד וכו', לא נרחיב פה, אבל גם המוזיאון הזה שלכאורה הוא כאילו המבנה, נכון, אני אומר, המבנה וכל ה... אז אני רק אומר שזה גם המבנה הזה שהוא לכאורה כאילו מוזיאון ניטרלי, הוא לא ניטרלי לחלוטין, גם היו עליו הרבה מאבקים וכו'. הערה קטנה, במהלך הדיון על מרכז קדם, התעקשו אנשי הרשויות שמתכננים את זה, רשות העתיקות ורשות הטבע והגנים וכהנה וכהנה, שמרכז קדם הוא מוזיאון לכל דבר. למרות שברור שהוא משרת, אמור לשרת המוני תיירים שיכולים להפקיד שם בלוקרים את התיקים שלהם וללכת לטייל. כך שההגדרה הזאת, האמת של להגיד שיש הגדרה ברורה באופן מבחינת המחקר, הדבר מאוד מאוד לא ברור. אין הגדרה ברורה למוזיאון, וזה בדיוק מרחב האלסטי שבו משחקים. שאלה, איבון, שאלה אחרונה. על החלק שלא ראינו, אני מבינה שזה העתיד, זה נראה מפחיד מאוד, החלק שהורידו לך, זה קדם או זה ברחבת הכותל? זה קדם, המרכז ברחבת הכותל, ברחבת הכותל נבנה, אושר כעת, בית הליבה, והוא, אם אני זוכרת נכון, בסביבות 3,600 מטר מרובע. המרכז שאני ראיתי מזווית קצת פחות מחמיאה, כי הוא נחשב ל-subterranean building, כהגדרתו, נחשב לאוסף מרפסות. הבניין הזה הוא של 16,600 מטר מרובע. אתמול התפרסמו התוצאות של ההתנגדות, הורידו לו גילחות או טיפה מלמעלה וקבצו צון קטן מהדרום ובזה נסגר העניין. זה בניין בבעלות פרטית של עמותת אלעד, בניין שיכול להכיל קולג', יכול להכיל מכללה. אנחנו במהלך התעדנויות הסתמסנו עם אנשים, עם ארכיטקטים ואנשי אקדמיה, גילינו נאמר שמדעי הרוח של האוניברסיטה העברית יכלו להיכנס בתוך הבניין הזה. זאת אומרת, יש כאן רכוש אדיר שהמדינה פשוט נותנת במתנה. ומה שקורה בהשתלטות של מורשת הכותל, סביב הכותל, זה אמנם לא נתפס כגורם פרטי, אבל בסופו של דבר בעצם הכיוון הוא אותו כיוון. הניהול של זה הוא, זאת עמותה ממשלתית בניגוד לאלעד שהיא עמותה פרטית, אבל העמותה הממשלתית הזאת נמצאת תחת, במשרד ראש הממשלה. אי אפשר, אין שום שקיפות. אני בתמימותי, כשהתחלתי לחקור את העניין הזה, חשבתי שאני אגיע כמו מחקרים הקודמים, אני אראיין, אני אקבל תוכניות, אין, זאת אומרת, זה היה פשוט, היו בטוחים שאני עיתונאית, כל הזמן שאלו אותי למה אני שואלת, אי אפשר להגיע לשום חומר שהוא בלי האישור של ראש הקרן ושל רב הכותל. הדברים נעשים עם התרמות עצמאיות בעון זר, זאת אומרת למעשה למרות שזאת עמותה ממשלתית, רמת הציבוריות שלה היא זעומה ביותר. תודה רבה. ובן, יש לי זמן לעוד או אנחנו צריכים לסיים? מה קורה? אוקיי, אז לצערי אנחנו צריכים לסיים. אני מודה מאוד לכל המשתתפים, אני מודה לכם.